אחים ואחיות יקרים, המסר היומי של היום הוא גדולים מעשה השם. בספר תהילים, פרק ק"א, מלמד אותנו דוד המלך עד כמה עלינו להתבונן ולהתפעל ממעשה השם, כי הם אינם קטנים, אלא הם גדולים, גדולים ועצומים עד מאוד, גדולים ונשגבים עד מאוד. מעשה השם בבריאת העולם, מעשה השם בגאולה העתידה, מעשה השם בהשגחות הפרטיות על העולם ועל כל בני האדם, גדולים הם ועצומים עד מאוד. גם פרט קטן במציאות, הגם שהוא נראה שולי, הוא מעשה גדול של השם יתברך. אם אנחנו מתבוננים ומסתכלים על בריאת העולם, ברא הקדוש ברוך הוא את העולם יש מאין, מתוך חסד אין סופי של הקדוש ברוך הוא. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. זהו בא מתוך החסד האין סופי של הקדוש ברוך הוא, שמחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם כולו. אם אנחנו מתבוננים על כל ההשגחות הפרטיות, על מקרים קטנים שקוראים לבני אדם, כל מיני פגישות, כל מיני עיכובים, אפילו עלה שנופל ברוח, הכל הוא בהשגחה של הקדוש ברוך הוא. גדולים מעשה השם. זריחת השמש זה אחד מנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא. בכל יום השמש מתעוררת ומאירה לעולם כולו. יש סדר אלוקי קבוע בבריאה. כל אדם זה מפעים את ליבו כשהוא מתבונן ומסתכל על הטבע, על הבריאה, על עץ שצומח מגרעין קטן. זהו פלא בלתי נתפס. ישנו כוח חיים עצום בתוך גרעין דומם שטומנים אותו, קוברים אותו בתוך האדמה. הוא נרקב כולו, וממנו צומח עץ שמוציא פירות גדולים ומתוקים. גוף האדם, הלב פועם, המוח חושב, העין רואה, והכל בתיאום מופלא. אשר יצר את האדם בחוכמה, וברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, הכל נפלאות השם, גדולים מעשה השם. הדבורה, הכוורת שלה, בעל חי קטן עם מערכות מיוחדות, עם הנפקת דבש לעולם כולו, גדולים מעשה השם. השלג, הגשם, הירח, הכוכבים, הדגים, הצמחים, הפרחים, עם הצבעים הנפלאים, כל הבריאה כולה צועקת בפה מלא, גדולים מעשה השם. הכל גדול, הכל עצום, זוהי גדלותו ורוממותו של השם יתברך. אנחנו עם ישראל זכינו להיות הבנים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. נשמח אותו בעולמו בלימוד התורה, בזיכוי הרבים, במצוות, במעשים טובים. נזכה את עם ישראל, נשלח להם את המסר היומי, שגם הם יתבוננו ויתפעלו מנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, ויאמרו בפה מלא, גדולים מעשה השם. הרי שהם יזכו באותו הרגע למשוך עליהם אור אין סופי, חסד עליון מהבורא יתברך. נזכה כולנו להיות כל ימי חיינו בהתפעלות, בהתבוננות מנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יאיר עלינו מאורו יתברך, ונזכה לישועות וגזרות טובות. חזקו ואמצו אחי ורעי.